together was a secret chord. All right. That they could play when it pleased the Lord. But you don't really care for music, do you? في ليلتين من هالليالي لست أدري ما تراني ظلمة تمرني يا رب الأرض ضاقت والسماء وقلبي ما عرف الديا والدم המוזיקה מנצחת. אני מתרגש, עוד שנייה אני נופל. איזה דו-קיום מהמם, איזה כיף לראות את זה, זה פשוט מהמם. זה הדואט הכי טוב שהיה פה עד עכשיו. ביי פאר. וזה לא רק שניכם הייתם פה. שניכם והגיטריסט המופלא הזה. נתיב טל. נתיב, איזה עבודה יפה. אני רוצה לחזק את זה, לא רק שזה היה הדואט הכי טוב, גם יצא לנו בכמה עונות שלנו כאן לשמוע את השיר הזה כמה וכמה פעמים. וזה היה הביצוע הכי טוב לשיר הזה ששמעתי לדעתי אבן. ואני רוצה להוסיף להגיד שאני מואב בכם אישית. גם בך וגם בך, אני מואב בכם קשות. שפו, שפו, שפו. באמת. טוב, זה באמת היה ביצוע, כאילו כל אחד הביא את עצמו בצורה כל כך נקייה ויפה. אתה יש לך את הקטע שלך ואתה לא מוותר עליו וזה מהמם. והיא מסתכלת עליך במין איזה הרצה כזאת מהממת שמרימה אותה למקומות המדהימים שלה. תמיר, רציתי להגיד לך שגם כשלא שרת ורק הסתכלת עליה, הרגשתי אותך פרפורמר על הבמה. לא, וזו תכונה מאוד מאוד גדולה של אומן. היה משהו ברספקט שנתתם אחד לשני, בשקט שלך ובשקט שלך. אני לא מדברת בכלל על הקולות שלכם, שזה באמת, אני יכולה להגיד,
זה כבר, אני כבר ידעתי את זה עוד קודם, אבל אני יכולה להגיד שאתם שניכם חייבים להיות בגמר. בגמר. כאילו אין פה בכלל אפילו... הטלוויזיה של ישראל. 12